תראו מה זה, תראו מה זה את הבן של מילו. זה גוף של פיגומים, לא של מכון כושר. לחיים! לחיים. תודה רבה, אבא. טוב. אני כל השנים השתדלתי שאם פועל מרים, גם מילו מרים. ואם פועל מפרק, גם מילו מפרק. תקשיב, אשר, עד שאני על הרגליים, אתה כל יום בעסק. אמרת? בסדר, שבית ספר, מה בית ספר? אתם יודעים מה? אלה שיעורי הבית שלכם. תשאלו את ההורים שלכם אם הילד שבתוכם עדיין חי. שהוא כבר מת. לא הכל זה לימודים, אשר. עוד מעט יהיה לנו עבודה, הרבה עבודה. לא יהיה לנו עם אחד לנוח. אשר, תשתדל להיות עם פחות קוצים עליך. אתה מבין מה אני מדבר איתך? תהיה פחות קוצים. מה זה אומר שיש לבן אדם קוצים? לא יודעת, כשאתה, נכון, כשאתה לא מצליח ללמוד, את כזה לא מצליח להתרכז ו... כאילו שאין לך רגע אחד של כזה מנוחה, שאתה כל הזמן מוטרד. יש לך בדיוק שבוע לצאת מהמקום הזה עם תעודת בגרות. צא החוצה. אני למה שאני צא החוצה? עוף מפה! עזור! עוד מעט תגמור ללמוד. תגיד לי את האמת, אתה תפתח ספר, תקרא שיר, תקרא סיפור, תעשה הצגות. תעשה משהו, אה?